המחקר שלי עוסק בקשר שיש בין מסוגלות אבות לבין סטיגמה, סומטיזציה ולחץ בקרב אבות בחברה הבדואית, בעיקר החברה הבדואית בצפון הארץ. מחקרים רבים מראים שמשפחות והורים מתמודדים יותר עם לחצים וחווים יותר רמות של סטיגמה, דבר אשר משפיע על הסתגלותם בכל הקשור לגדל ילד עם לקויות התפתחותיות. למחקר הנוכחי שתי מטרות מרכזיות. האחת היא לבחון האם קיים קשר בין תחושת הסטיגמה, סומטיזציה ולחץ לבין מסוגלות הורית בקרב אבות בדואים למתבגרים עם לקויות התפתחותיות ברמות שונות. המטרה השנייה הייתה לבחון באיזו מידה סטיגמה, סומטיזציה ולחץ בקרב אבות בדואים למתבגרים עם לקויות התפתחותיות משפיעים על המסוגלות ההורית בהית. ממצאי המחקר חושפים קשרים שליליים מובהקים בין המשתנים סטיגמה ולחץ לבין המסוגלות של האבות. לפיכך, ניתן להבין שלקות התפתחותית מציבה בפני אבות אתגרים וקשיים נפשיים או רגשיים הפוגעים בתחושת מסוגלותם, והם חשופים לסטיגמה חברתית ולחץ במידה ניכרת ולסומטיזציה במידה פחותה. כמו כן, נמצא קשר חיובי בין לחץ וסטיגמה וכן בין לחץ וסומטיזציה.